הזוהר הקדוש, דף היומי, עומדים שיעור השקפה בזוהר חדש ועת חנן, עמודים ט"ז עד י"ח, שיעור מספר 6. למדנו שיש קשרים למעלה בעולמות העליונים, שדרך הקשרים האלה מייצרים מציאות של הערה לתחתונים. מדוע צריך לייצר קשרים? התשובה היא שהבורא יתברך, מהו סוד הקשר? למה צריכים קשרים? אז קודם אנחנו רואים שרוב העולם שואף לקשרים, אבל כאשר אדם מתחיל להתייאש מהקשרים, או לא מצליח לו קשר, הוא רוצה להיות לבד. והוא אומר, אני לא צריך את כל הקשרים האלה. אני מעדיף לבד, אבל באמת הוא לא יכול להיות לבד. למה הוא רוצה קשר? הקשר מאתגר אותו להסכים שהוא עצמו לבד לא שלם. אלא כל השלמות שלנו היא בכך שאנחנו נדע להתחבר. כי אנחנו כמו חלקי פאזל, שכל אחד צריך לקבל שהוא לבד לא שלם. אלא הוא שלם רק עם חברו, עם חבריו. הוא שלם רק עם אשתו. ואם הוא מסכים לזה, אז הוא מאותגר. למה? כי הוא צריך לקבל את האחר שהוא שונה ממנו. ומה עושה הקשר? הוא שם את השין בין הקוף לבין הרש. שקוף ורש יחד, למדנו שהקוף זה אות של יורדת רגלי המוות, זה אות של האנוכיות. והאות של הרש זה אות של גאווה. וכאשר הן עומדות אחת ליד השנייה, אז זו קליפה קשה של הגאווה והאנוכיות, שהיא עושה שקר. גם אם יש לך ג' קווים בהתחלה של שין, שזה ימין, שמאל ואמצע, שהם צריכים לעשות את הקשר, אז אי אפשר להתגבר. לכן צריך להפריד בין האנוכיות לגאווה, וצריך לעבוד על כל אחד מהם בנפרד. ורק היכולת שלנו להפריד ביניהם, שהגאווה שלי לא תהיה מהאנוכיות, שהגאווה שלי תהיה מדרכי השם. וכל מה שאני רוצה לקבל זה בגלל הגימל קווים, ומה שאני מתגאה זה בקשר, לא בי, ומה שאני רוצה לקבל זה לא יהיה באנוכיות, אלא זה יהיה מטעם קו אמצעי, אז אני ייצר קשר. עכשיו, כשבן אדם רואה שהוא בא להתקשר עם מישהו אחר, אז הוא תמיד מרגיש איזשהו אתגר, כי האחר לא רוצה לעשות כמוהו. הוא בא ממקור אחר, אבל הוא גם צריך לתקן, כי גם הוא יכול להיות בשקר, וגם אני יכול להיות בשקר. וברגע שאנחנו יוצרים קשר, אנחנו מבטלים כל אחד את השקר כל אחד של עצמו. אבל אף אחד לא רוצה, לא אף אחד, סליחה. לאנשים קשה לבטל את השקר העצמי שלהם. מדוע? כי השקר העצמי מבטא את הגאווה והאנוכיות שלהם. והם רוצים את הגאווה, זה מראה להם שהם גדולים, והם שווים משהו בחיים. אבל הגאווה הזאת לא עוזרת לך. כי כל מה שאתה טוב, הוא לא בא בשביל עצמך, הוא בא בשביל היחד, בשביל התפקיד שלך באותו מערכת שבה אתה קיים. אז רק אם אומרים לך שאתה טוב מצד עצמך, ואתה לא מביא את זה לקשר, אז אתה לא טוב. הרי כל מה שאתה רוצה זה לבוא לקשר. כל מה שאתה רוצה במערכת זוגית שכל אחד מכם, גם האיש וגם האישה, יהיו שווים משהו לקשר. אז כשעושים קשר, הדבר הראשון זה תשאל את עצמך, מה הצד השני יכול לתת לקשר? לא מה אני, לא מה הוא ייתן לי. אוקיי, אז אלה הקשרים שאנחנו מדברים גם פה. אז קשר עם כך, אנחנו רוצים לדעת איזה קשר נותנים לזירנפין ונוקווה, ממדרגת היסוד, כשאבא ואמא הוא השורש שלהם. כל אלה מלבישים על בריח התיכון של ערך אנפין. אז אנחנו רוצים למדוד את הקשרים מצד החוכמה, מצד האהבה. ואומר לנו שמצד אבא ואמא מתחיל הקשר, והוא נותן בשני צדדים. אבל למדנו שמי שמודד אותם בעיקר זה הדעת. הדעת הקו האמצעי, כשיש אותו, אז הוא מודד גם כמה עם החוכמה והבינה. אז למדנו בשיעורים הקודמים על החוכמה והבינה. עכשיו הוא רוצה לדבר איתנו על הדעת, שגם בה עצמה
יש חוכמה, בינה ודעת של אותה דעת של קו אמצעי. ואומר לנו שכל החוכמה שאנחנו מושכים היא חוכמה שבאה מהימין והשמאל לאמצע, לדעת של הדעת, כשבדעת של הדעת יש לנו את זעיר אנפין ומלכות שהם צריכים להתחבר. אבל הם לא יכולים להתחבר בהתחלה בצורה מלאה, אלא בהתחלה מודדים אותם, והמדידה של היכולת לייצר קשר זה להביא רצון. איך אנחנו מביאים רצון? הרי צריכים לבוא לעומק. בלי רצון אין קשר. אבל אם מגיע רצון, אז הוא מאוד מאתגר אותנו. במה הוא מאתגר אותנו? שהוא בא עם קליפה. כי כל אחד שרוצה מהעומק שלו, והוא רוצה את זה מאוד, אז קשה לו לוותר על הגאווה ועל הנוחיות בקשר הזה. אז הוא מביא את זה מהעומק. זה נקרא קו המידה שמתחיל מעומק הגוף לפנים. דהיינו, מה זה עומק? עומק זה גימטריה, ריו, ג' פעמים אב, שזה נקרא גם אור הגבורה, שהוא אור שבא לעורר את הרצונות שהיו באחיו וויתרתי עליהם. הייתי רק בגלגלת ועיניים ברצון להשפיע בקו ימין, ובא אור הבשג ומעורר לי גם את הקו שמאל שלי. אבל הקו שמאל הזה, זה בדיוק עליו יושבים כל הקליפות. עליו יושבת הקוף והרש, אבל אני צריך להפריד ביניהם עכשיו. איך אני מפריד בין הקוף לרש? חייב להוריד את הקליפות. חייב להגיד להם, תראו, כל מה שאתם פועלים זה בשביל קו אמצעי. אז כל מה שלא בא בשביל קו אמצעי, כמו לב האבן, אני חייב להוריד אותו למטה. כי הוא השיגים שמפרידים אותי מקו אמצעי, מהיכולת לקשר. אז אני חייב להוריד את השיגים האלו. אז בהתחלה, אני קודם כל צריך למדוד על איזה בסיס אני עושה את הקשר. אז הקשר הראשון הוא, מה הבסיס שלי? זה בסיס של גבר אישה, של אבא ובן, של שני חברים, של רצון שהוא רצון, או רצון גדול, רצון קטן יותר, מה הרמה ומה הסוג של הקשר שאני רוצה. זה לפי העומק. ככל שהעומק הוא יותר גבוה, יותר גדול, ככה האפשרות לקשר תהיה או יותר גדולה או יותר קשה. לכן אנשים לפעמים באים בזוגיות שהיא מאוד מאתגרת, שכל אחד בא מצד אחר. אז או שהם רבים הרבה, או שהם ממש מתחברים בחיבור עצום. תראו איזה דבר מוזר הקדוש ברוך הוא עשה. בא ואמר, גבר התחבר לאישה. שתי מחשבות שהן לגמרי שונות, אבל זכר ונקבה ברעם. ועשה אותם אחד, ואדם, הם נקראים אדם, זכר ונקבה. למה הדברים כל כך שונים? למה לא נתת שניים דומים? למה לא כולם גברים או כולם נשים? היו אולי מסתדרים יותר. אומר לא. הם מחפשים את השוני כדי להתחבר. אבל שוני שבא מאותו עומק. כי אם הם לא באותו עומק, אבל מבטלים את השקר והגאווה, את השקר. איך מבטלים את השקר? מורידים את האנוכיות והגאווה. איך מורידים את האנוכיות והגאווה? מתבטלים לדבר עליון. מי הוא הדבר העליון? במקרה הזה, חסדים מכוסים של אבא ואמא. אז אור בא מחסדים מכוסים, מלמעלה. הוא בא בהתחלה מבטל את הערפול של הרצון. מגיע רצון גדול, ואז צריך להיות רק בינתיים במאב. הוא עוד לא מוציא את זה לחוץ. הוא קודם כל מכיר בפנימיותו מהו הרצון. עכשיו אם הוא רוצה להביא אותו ולהוציא אותו החוצה, מה הוא יצטרך? חסדים. ולכן הוא קורא לו מאב אשת, שן מעולפת ספירים. ספיר זה מלשון המלכות שרוצה להעיר, מעולפת זה אומר שהיא עוד לא יכולה להתגלות. וזה רק נמצא במאב, למה? כי זה חוכמה בלי חסדים בהתחלה, וזה חוכמה שחוכמה נקייה מאוד. אבל אם אין לי חסדים, אני צריך להסכים שהיא לא יכולה לצאת עוד החוצה. עכשיו, היא לא יכולה להירקף שם, כי רוב המחלות באות מחוכמה בלי חסדים, שזה גורם לחושך. ואז בלית ברירה בן אדם לוקח את זה למקום פרטי שלו, ולא רוצה להוציא את זה החוצה, רוצה להישאר כאילו בפנימיות הזאת. ואז הוא הופך להיות בודד, והוא הופך להיות אדם שהוא רק עם עצמו, הוא לא יכול להסביר את זה החוצה. למה? איך הוא להסביר את זה החוצה? אין לו חסדים. הכל בפנימיותו, אבל אז זה הופך להיות השקר הכי גדול.
כי אז זה כמו מתאפש במאב, והאיפוש המאיים עושים את רוב המחלות של האדם. ואז זה מייצר בו חלל וניתוק מנותן המתנה. ולכן אנחנו נצטרך לראות איך את המעולפת הזאת, את החוכמה נמצאת בפנימיות, צריכים גם להוציא אותה החוצה. צריכים הרי להוליד נשמות, צריכים לתת להם מערה. אם זה רק בפנימיות ואין לזה חסדים, אז זה לא יוכל להתבטא החוצה. לכן, איך מודדים בקו המידה, אם נסכם את מה שאמרנו? בקו המידה מודדים כך, שקודם אני מודד, קו המידה של קו אמצעי, קודם כל אני מודד את העומק שבו אני רואה את החקיקה והחיסרון. ומהי החוכמה שצריכה למלא את החיסרון הזה? אחר כך אני צריך לעשות לזה ניקוי. איזה ניקוי? אני צריך חסדים. כשאני צריך חסדים, הגאווה והאנוכיות שלי לא תסכים. לא תסכים. ואז אנחנו נמדוד את עצמנו שוב, ונראה מחר את המדידה של ההוצאה מהכוח אל הפועל. עד כאן היום. תודה רבה.